בוקר טוב חברים, כאן אלון סינקוביץ' ממכללת פסגות, היום ה-12 בינואר 2022, יום רביעי, ובחדר מסחר זה נסרוק את השוק, נסרוק צמדי מטבעות, מניות, וגם נדבר על אירועים שמשפיעים על הנכסים האלה, וגם ננסה להגיע לעסקאות יפות. לפני כן בבקשה לקרוא את כל הכתוב, על מנת שנוכל להתחיל בצורה מסודרת. מעולה, תודה רבה. כמו תמיד אני מתחיל עם הגרף של ה-S&P 500, שאנחנו נצפה בשוק, גם בו מופיע האימייל שלי, שימו לב לתנועה, למרות כל החדשות, למרות הימים היחסית אדמדמים, אפילו מתחילת השנה, אנחנו רואים שאנחנו פחות או יותר חוזרים לחלק העליון של החודש, לאחר שהחודש התחיל באמת גם בשבוע שעבר בירידות, שהיו אפילו ירידות עוצמתיות, מעין איזשהו חשש שהנה, הנה, הנה, התחיל המשבר, התחיל משבר תחילת שנה, או התחיל התיקון של תחילת שנה, אז ההתנהגות שלי היא לא התנהגות של פאניקה, אני יודע שלאחר שנה חיובית, בדרך כלל בתחילת שנה מגיע תיקון שהוא קצת יותר עמוק. האם התחלנו את התיקון הזה? אני לא יודע, אבל כל עוד באמת אני לא רואה ירידות בצורה מסודרת, בצורה של פיזור ואפילו עם עומקים, שאפילו שוברים נקודות טכניות מהעבר, אז כל עוד זה לא קורה, אני עדיין בראש להמשיך את הכיוון הכללי, והכיוון הכללי הוא למעלה, כמו שפחות או יותר אנחנו רואים אתמול, יום שקצת, גם אתמול וגם בשלשום, יום שקצת החזיר את הצבע האדום לפנים של המשקיעים, כלומר צבע ירוק של השוק שהחזיר את הצבע האדום לפנים של המשקיעים, קצת חיוך, אנחנו רואים פה את המפה של השוק, שהצבע השולט פה הוא צבע ירוק, צבע ירקק, בעיקר גם החברות הגדולות, שאני מניח שרוב המשקיעים גם מחזיקים, אולי טיפות כאלה ואחרות של אדמומיות מסוימת, אבל בסך הכל השוק שלנו הוא שוק ירוק. אם אנחנו חוזרים למפה הכללית, הנקודות הטכניות שבאמת כדאי לשים לב אליהן, אליהן השפלים, השפלים האחרונים, אז קודם כל יש לנו פה שפל, שפל של, של אזורי סוף שנת 2021, הייתי רוצה לראות אם הוא שומר על, על המחיר, או שהוא פשוט הוא מתפרק כלפי מטה, השפל הזה, גם נתמך על ידי השיא האחרון שבו ביקרנו באזורי קיץ 2021, אזורי אוגוסט וספטמבר, אז כל עוד האזור הזה של ה-4,480 או 4,500 מחזיק, אז אני עדיין בראש למעלה, במידה והדבר הזה באמת יישבר, אז אולי אנחנו נתחיל לחסות חושבים מחדש, שינוי כיוון. מה שמשפיע על השוק בעיקר בימים אלה, זה קודם כל הרגישות, הרגישות שזו תחילת שנה, תחילת שנה ששם אנחנו צופים ירידות, מימושים, אולי איזשהו משבר שלפחות יתקן את כל מהלך העליות שאנחנו חווים מאזורי מרס 2020. זה דבר ראשון. דבר שני, אז הצפי לירידות מתגבר, שגם אנחנו יודעים שאנחנו נכנסים לשנה שבה הפד, פדרל ריזרב, בראשו ג'רום פאוול, הולך לעלות ריבית בקצב קצת יותר גבוה בכלל ממה שהיינו רגילים. אז לפחות כרגע צפויות שלוש עלות ריבית השנה, אולי אפילו, יש כאלה שאומרים, ארבע
העלאות ריבית. מה שיכול באמת לתת את הכיוון לקצב, זה אנחנו נצטרך להסתכל על מדד מחירים לצרכן. אז למעשה היום, אחר הצהריים, אנחנו נקבל איזושהי תמונה מסוימת. היום בשעה 3:30, מדד מחירים לצרכן, הצפי הוא לעלייה של 0.5%. בדרך כלל, בשוק נורמלי, לא שוק של אינפלציה, עליית מחירים בקצב גבוה, כמו שאנחנו חוברים בתקופה האחרונה, בדרך כלל עליית מחירים זה דבר מבורך, אפילו מעודד את השוק כלפי מעלה. בתקופה הזו, שהשוק חושב שהפד יעלה ריבית בקצב הרבה יותר גבוה ממה שהוא רגיל, שהשוק לא מי יודע מה אוהב העלאת ריבית, אז ההודעה על עלייה במדד מחירים שהיא גבוהה מהצפי, עלולה דווקא לפגוע בשוק, בניגוד לימים רגילים. אז קחו את זה לתשומת לבכם, באמת הודעה שהיא מדד מחירים לצרכן שהוא יחסית מאוד גבוה מהצפי, עלול באמת להוריד את השוק בצורה ממש בפתיחה שלו. אז שימו לב לדבר הזה. עוד, אני מזכיר את הסממן לכך שאני רואה האם המשקיעים בורחים מוול סטריט, מבחינתי זה האג"ח לעשר שנים של ארצות הברית, לא התשואה עליו, אלא האג"ח עצמו. במידה ואני אראה, אני פתחתי אותו כרגע בגרף השבועי, כן, הוא נמצא בתחתית שלו, אנחנו לא רואים איזושהי עלייה, אפילו לא נמצא במרכז שלו, במידה ואנחנו נראה עלייה, אפילו עלייה משמעותית, אז זה פשוט משדר לי, אלון, המשקיעים בורחים משוק המניות, בורחים לאיזשהו אי מבטחים, וזה למעשה האג"ח של עשר שנים של ארצות הברית, אז כרגע אני לא רואה את זה, כן, רואים פה איזשהם מספר ימים בודדים, איזשהו, אתמול היה איזשהו, שלשום היה יום חיובי, לא מי יודע מה חיובי. אנחנו רוצים לראות באמת עלייה עוצמתית כלפי מעלה, אז אני אראה שהסוחרים באמת בורחים מוול סטריט, כך שהמחשבה שלי בנוגע לשוק זה שאין בינתיים פאניקה, והשוק עדיין ממשיך בכיוון החיובי שלו, לכן אני מביא היום מניות להמשך עסקאות לונג, עדיין ממליץ באמת להיזהר. אז מניה הראשונה שלנו, HMHC, שכבר ביקרנו בה, אני עובר לגרף השבועי, אנחנו רואים שהיא מייצרת מגמת עלייה הולכת ומתפתחת, הולכת ומתחזקת, יחסי הכוחות, התנועות כלפי מעלה, תמיד הן תנועות מאוד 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 עוצמתיות, לעומת הירידות שלא מגובות בנרות יותר מדי גדולים, הנרות הן יחסית איטיים כלפי מטה, התיקון האחרון נתמך על השיא האחרון של התיקון הקודם, דבר שאנחנו מאוד אוהבים לראות, רמות מחליפות תפקיד, ואפילו עם איזשהו נר עוקר גדול, שבולע מספר שבועות לפניו. מכיוון שהשוק ירד, השוק עצמו ירד, דווקא משהו רע על המניה, השוק עצמו ירד בשבועיים האחרונים, אז נוצר לנו פה באמת ירידה, ירידה הזו לא שברה את הנמוך של הנר, והשבוע אנחנו חוזרים כלפי מעלה. מי שנכנס בגבוה של האוקר, סטופלוס בתחתית שלו, אז תקף, העסקה עדיין תקפה. מי שרוצה להיות קצת יותר שמרן, פשוט להמתין שהאזור הזה של ה-18 דולר ייפרץ, פריצה שערי סגירה וכניסה ותזמון. וזהו, זו העסקה הראשונה שלנו להבוקר. האם משהו יכול להפריע למניה בהתקדמות שלה? קודם כל, האזור שאולי יכול להפריע, זה האזור הזה שהיא כבר נתקלה בו, כל השיאים שבדרך, מבחינתי, הם לא שיאים משמעותיים לבלימה, אז האזור של ה-26 דולר, כן, לפניו, בוא נגיד, לא הייתי נכנס לעסקה. מניה הבאה, MRVL,
Marvel Technologies, שימו לב, חברת טכנולוגיה, לא מי יודע מה מצליחה מבחינת מניה בעשור האחרון, אבל בשנתיים האחרונות אנחנו רואים שהשיפועים שלה הולכים ומתפתחים. סמן פה מניפת קווי מגמה. וזה האחרון. והתנועה האחרונה, למעשה השבוע, שבו אנחנו נתמכים על על קו המגמה, וגם יש לנו פה תיקון שהוא תיקון ברי. אז ככה, אני יורד לאינטרוול היומי, ומי שנכנס אתמול, שלשום בפטיש, אז אתמול באמת הגיע לנקודה, אולי אפילו נקודת מימוש, אולי תקרה היום. מי שעדיין לא נכנס, פשוט להמתין לפריצה של $94 בערך. אין פה איזשהו קו מגמה בין השיאים שהוא יפה, גם אם הוא יפרץ, לדעתי זה יהיה כבר מאוחר מדי, מאוד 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 קרוב לשיא. כן, יש פה קו מגמה, אבל במידה והוא יתפרץ, אז כבר לא נשארה מספיק תנועה להגיע ל-C. אז מי שנכנס בנר היפוך בפטיש, מצוין, מי שלא, פשוט להיכנס בפריצה. אז Marvel Technologies, הזדמנות נוספת. מניה נוספת, MGY, לא מרבה לבקר בחדרי מסחר שלנו בסקטור הזה, סקטור האנרגיה, אבל מצאתי פה מניה שהיא באמת מאוד מסודרת וגם מראה עוצמות, מבחינתי מסודרת. אני רואה פה שכל תיקון נמצא באזור מחיר גבוה מקודמו, מניה מאוד מסודרת וגם התיקון הנוכחי נמצא באזור מחיר גבוה מהתיקונים שלפניו. השיפוע שלה מאוד יפה, הולך ומתפתח, והיא מתקרבת לאזורי פריצה. מתקרבת לאזורי פריצה, אז כל מה שהייתי רוצה לראות, פשוט פריצה קלאסית, סגירה מעל השיא הזה, ופשוט תזמון, רוצה גם סגירה כמובן, עם מחזור מסחר גבוה. אז מגנוליה, אויל אנד גז קורפוריישן, בשלה אוטוטו לתזמון. מניה הבאה שאני רוצה לעבור אליה, ישראלית, צים, חיכיתי לה, היא התחילה להיסחר בינואר, ואנחנו עכשיו שוב בינואר, שנה לאחר מכן, אז היא מבחינתי כבר מספיק מבוגרת, על מנת שיהיה אפשר לעשות עליה עסקאות. היא מתקרבת לאזורי C, ומתקרבת גם בצורה מאוד יפה ועוצמתית, אז גם, פריצה, סגירה בצים, כמובן אני ארד לתזמן את זה באינטרוול היומי, רוצה לראות פה פריצה, כמובן סטופלוס כמו שצריך בשפל האחרון, שימו לב למחזורי מסחר שמתפתחים כשהמניה עולה, אז כן, צים חברת ספנות, כמעט כמעט בשלה לתזמון. המניה הבאה, ANTM, גם חברה לביטוחים רפואיים או תוכניות רפואיות בארצות הברית, אמריקאית, ההתקדמות שלה מאוד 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 יציבה וגם מתפתחת, השיפוע שלה הולך ונעשה תלול יותר. ונעשה תלול יותר, היא כרגע ביצעה תיקון, שהתיקון הזה נתמך על אזורי הגג של התיקון הקודם, אני מצפה שהמניה תשבור, תפרוץ את השיא האחרון, אזורי 470, פריצה, כמובן פריצה יומית, סגירה ותזמון.
מון. וכן, עוד מניה אחת, סליחה, KKR, כבר ביקרנו בה, ניהול נכסים, והיא כבר התכוננו אליה, גם, שימו לב, נתמכת על השיא הקודם, בגרף היומי, ביצעה שלשום פטיש, פטיש יפה, עוצמתי, אז למעשה הכניסה הייתה בגבוה של הפטיש, מי שלא נכנס, פשוט להמתין לפריצה של ה-84 דולר בערך, ותזמון, אז כן, מי שנכנס, מתכונן על פי הסקירות הקודמות, אז נכנס, מי שלא, פשוט להמתין לפריצה גם. מאוד יפה, מאוד עוצמתית, התנועות שלה למעלה, נעשות בצורה מהירה, בזמן קצר, יחסית לתנועות למטה, שנעשות תיקונים חסרי משמעות, לא רואים פה עוצמה כאשר המניה יורדת, אני פחות אוהב כשאני רואה עוצמות כשהמניות יורדות, אז זו מניה באמת שעומדת בכללית. מבחינת צמדי מטבעות, יש לי צמד אחד שכבר שמרתי אותו מחדר המסחר האחרון, ואפילו שמרתי את הסרטוט, רציתי שקו המגמה הזה ייפרץ, לאחר מכן תיקון ושבירת צי חדש, אז זה בול מה שקורה לנו. עכשיו אני אעריך את קו המגמה הזה, לכאן, ואנחנו רואים שקו המגמה נפרץ, היה תיקון שנתן נשיקה לרמה, וכל מה שאני רוצה לראות עכשיו זה תזמון, פשוט אפשר כבר עכשיו לשים buy stop לאזורי ה-0.6277, אנחנו כמובן על הניו זילנדי מול הפרנק השוויצרי, אז פריצה, ותזמון, כן, אני רואה פה איזשהו אזור התנגדות, לא, ממש הייתי חושש ממנו יותר מדי. אז ניו זילנדי מול הפרנק השוויצרי, ממש בשל לתזמון, סטופלוס כמובן בשפל האחרון. חברים, מקווה שזה היה מעניין, מקווה שזה יהיה מועיל, אנחנו נתראה שוב בשבוע הבא, תודה רבה שהשתתפתם, ביי ביי.